הארי, אדם שפוגעים בברית, הילדים שלו הם גם קינוצים, מה? בעלי קריאן. מה זה בעלי קריאן? יש להם הרבה תאווה של ניוף. השם ישמור ויציל, למה? כי ההורים שלהם פגעו בברית, האבא שלו. גם אם פגנת, גם אם נפלת, גם אם חטאת, ואתה מוסר את נפשך לתקן, מוכרח שיצא ממך איזה צדיק וקדוש, מי יוצא לך לצאת, מי יוצא לך לצאת. כמו שכתוב בפסוק, ואנוכי לתעתיך שורק כולה זרע האמת, כמו שאומר הזוהר הקדוש. מכאן הוא לפינה, מכאן למדנו. מן דנתי אלי ארכיימה מלכור אם תתרד לי, מניין לי מבועל התכתים, חי אדוני שכבי עד הבוקר. מה פירוש? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אבא מקטרג ליצרי, היצר היה מקטרג עליו, עד אומי ומאה ונתי אלי ברית. בגנזך נבדך דפקו מיני מלכים שליטין על כל שאר מלכים ומלכה משיכה יתקריב בשמי דקושה בריחו. אומר רבי אורדאי רבו איסאי, מאיפה בא משיח בן דוד? מאיפה זכה משיח בן דוד לבוא לעולם? תראו איזה מילים השתפך שמונה, תראה בועז הצדיק שזכה שיצא ממנו משיח, וכל מלכי בן דוד בשביל מה שעמד בניסיון, עמד בניסיון בשמירת הברית, שמירת הברית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מסתכל על מה? הקדוש ברוך הוא מסתכל על אדם באשר הוא שם, כמו שכותב הרמב״ם, לפום צערה אגרה. יש אחד שניסיון שלו שגם היסוד קשה מאוד שאין כדוגמתו. כל אחד יש לו ניסיון, אבל יש אחד שיש לו ניסיון תקיף ביותר, והיצר הרע רוצה להפיל אותו ולהחתיא אותו, ורק השם יברך יודע את הדבר הזה. אף אחד לא ידע את הניסיון הזה. והוא אומר, רק השם, יש לי יצר הרע ותאווה, ואני רוצה חסויון ליפול ולעוף ולרדת לדבר הזה, אפילו שאני לא רוצה, יש לי יצר הרע גדול. הוא אומר, לכבודך השם אני לא רוצה. ונשבע וחי השם וזה. אין, ועומד בניסיון, השתבחר מעלה. רק השם יודע את המעלה הזאת. תראו מה זה רבותיי. כל צדיק ששומר את הברית ישתבח שמו לעד, הוא זוכה שגם בניו יהיו שומרי ברית קיימה קדישה, וזוכה לזרע קדישה שכולם רואים כי הם הזרע ברך השם. אדם ששומר את ברית הקודש זוכה שמה יהיו לו בנים צדיקים, כמו שבועז אחר נביא אמה את משיח בן דוד בזכות שמירת הברית. הוא דממונה הגיהנום דום השמה, כמה ריבו דמלאכיך בלה בעדי וקיים על פתחה דגיהנום, וכל עינון דנטרו ברית קדישה בעלמה לתלי רשות למקרח. מה ההבדל בין עם ישראל לבין שאר אומות העולם? מה זוכים עם ישראל שהם לא נכנסים לגיהנום? אומר רבי שמעון בר יוחאי, בעיית בגלל זאת הברית, בגלל שמירת הברית, זה הזכות שלהם שהם לא נכנסים לגיהנום. למה? החיתנה, כך שנינו, בשעדה דברנש נביק מעלמה, כאשר אדם נפטר מן העולם, כמה מלאכי חבלה, תאירין התפקדן עלי, זקפין יעינה, וחמאן עומדים עליו עם עיניים פתוחות ורוצים לקרוא אותו לחתיכות לגזרים, אבל בגלל שהם רואים את אותו ברית קיימה לקוצ'ה שהוא קדוש וטהור, התפרשן מיני, בורחים ממנו, אף אחד לא יכול להיקרב אליו, ולא יקרה בידו דומה, לנחת לגנם. לא, הוא לא נכנס בידיים של דומה. כל מה נתמסר בידו ינחית לגנם ודאי. כל מי שנמסר בידיים של דומה, ודאי נכנס לגנם. ומאי את דחלים, אומר רבי שמעון בר יוחאי, עילאים ותתאים. רבותיי, תראו איזה מילים. רק טיפש לא שומר את הברית. טיפש מטופש, טיפש מטופש. ולא מוסרים אותו, ופוחדים ממנו עילאים ותתאים. ודינים בשין לא שלטים בברנה שיהיו זכי לנטרו ללעיית בגין הארו נתאחים בשמת הקושה ברוך. מלאך דומה, כל מלאכי חבלה שממונים על גיהנום, אין להם רשות לנגוע במי ששומר את הברית. מובא בזוהר הקדוש, פתח ואמר, פתח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה, פתח באשם כתקה יאות ועשה טוב, תיקונה דברית קדישה, דתיהם מתקן לב ונתיר מכתקה יאות.
ואית אבידה אנטה אחא בארא ויצן מנח ותפנס מנח או מונד אלה האו אמונד אלה יצן ותפנס מני אתח כיוון את כן ברית כאן כולה פלחס אמר רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי איי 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 רבי שמעון בר יוחאי פלחס בגין דקני על ברידה בגלל שהוא קינה על הברית זכה לקולה ולא אלא דאגונו כל ישראל בית קיים והתענג על השם אדם ששומר את הברית הוא מגן על כל העולם כולו השתבח שמו לעד וכיוון שמתקן את ברית הקודש נתקנו כל רמח יברה ושסג איתה כמו שאמר כיוון נתקנה את ברית תקן כולה ברגע שאתה שומר על ברית הקודש אתה מתקן את כל הגוף ברגע שזה נתקן הכל נתקן. אומר רבי שמעון בר יוחאי זכי להיקרא בחיי וזכי להיקרא מיתתי הרי תראה אחי מי ששומר את הברית מייקר הקדוש ברוך הוא אותו על כל העולם כמו שאומר הזוהר הקדוש שזכי יוקיר למראה כולה כל 12 השבטים היו צדיקים גדולים ונוראים שכל העולם עמד עליהם אבל יוסף לפי שזכה לשמור את הברית הקדוש ברוך הוא הכיר אותו מעל כולם יעקב אבינו נתן לו ברכות יותר מכולם כך אמר רבי יצחק קדישא מי ששומר את הברית יהיה מי שיהיה לא חשוב מי אתה לא חשוב שאתה נמצא שומר את הברית הקדוש ברוך הוא מייקר אותך על כל העולם אפילו שיש בעולם צדיקים, קדושים, בעלי מעשים טובים, גדולים עובדי השם, לומדי תורה, בגמרא, בשעת כל היום אבל מי שזכה להיקרא בשם יותר הברית הקדוש ברוך הוא מייקר אותו על כל הצדיקים רבותיי בעולם הזה, בעולם הבא בגן עדן אין אדם לא יכול להתקרב למי ששומר את הברית אף אחד לא יכול להתקרב מה כולה? ואת ענית על כולנה תראו מה זה השתבח שם, מה זה מעלה, מה זה מעלה, מה זה מעלה